אני איילה, אני עובדת במרכז היזמות, חלק מהתפקיד שלי במרכז היזמות, אני מנהלת את מועדון היזמות. במועדון היזמות אנחנו מפגשים אחת לשבועיים לאירועים כאלה, כל פעם מגיע בכירים מהתעשייה, מספרים לנו קצת על תחום שנוגע להם, קצת על נושא שאנחנו מבקשים ודברים כאלה, שמוזמנים גם להציע הצעות, אם יש לכם דברים שמעניינים אותם, לא עכשיו. אתם יכולים להתעדכן בפייסבוק, אני מפרסמת בעמוד שלנו את כל האירועים. קצת לקהל שיש פה, אני רוצה לשאול כמה שאלות, להבין מי הקהל. מי פה לומד בטכניון? אוקיי. מי לא לומד בטכניון? ומי מתואר ראשון? אוקיי, ומי פעם ראשונה באירוע שלנו של האיטלאב? אוקיי, סבב. אז ככה. יש לנו עוד שני שירותים שאנחנו נותנים לקהילת היזמים של הטכניון, חינמים. יש לנו קודם כל 17 קורסים אקדמיים. 17, תודה. קורסים אקדמיים. אתם מוזמנים להתעדכן לקראת שנה הבאה, מה נפתח כל סמסטר. אם אתם פה, זה אומר שכנראה, או שיש לכם כבר רעיון בראש, או שמעניין אתכם יזמות, או שאולי אפילו התחלתם לעבוד על איזשהו מיזם, מעניין אתכם יזמות בכל מקרה. יש לנו עוד שירות שנקרא ייעוץ והכוונה. אנחנו מלווים יזמים החל מהרעיון הקטן שיש להם בראש, ועד שהם נהיים עצמאים ויזמים בשטח. זהו, עכשיו, יש לנו את הכנס השנתי שלנו. כנס היזמות הארצי בטכניון, הוא עוד שבועיים. בכנס, חוץ מדוברים מעולים כמו דוב מורן, מגיעה החברה שגייסה הכי הרבה, החברה הישראלית שגייסה הכי הרבה בקיקסטארטר, כל מיני אנשים מעניינים. יש לכם גם שירות חינמי של לקבוע פגישה אחד על אחד עם הדוברים שלנו. אתם מוזמנים להירשם דרך האתר שלנו, דרך הפייסבוק וכולי. זהו, אני מזמינה את גיורא. תודה. טוב, חבר'ה, קודם כל תודה. אני מתפעל מכמות האנשים שאיילה הצליחה לכנס פה. כנראה שמחרה לכם כמה לוקשים טובים, אז זה עדיין הזדמנות לצאת למי שעוד לא ברור לו אם הוא רוצה להיות פה או לא. אני חייב לומר שמי שמוביל את ההוראה פה כנראה עשה עבודה טובה. באופן טבעי, האימייל של האלה היה הולך לג'אנק, בכלל לא הייתי נוגע בו. יש לי הרבה כאלה שהולכים. תמיד אנשים אומרים לי, אם אתם רוצה שאני אפתח את המייל, תכתוב משהו כאן בסבתי. אבל ראיתי שאבא של איציק שם הופיע, אמרתי, רגע, איציק, אני יכול לסרב לו, עבדנו לפני 200 שנה ואיך 300 שנה. אמר לי, רגע, אני פעם סירבתי לך כשאתה ביקשת משהו, הבנתי שאין ברירה, אני פה. אז חברים, אני באמת שמח להיות פה, ולמעשה המוטיבציה שלי להיות פה, מעבר ללסגור לופ עם חברים שעבדתי איתם הרבה שנים, זה להבטיח שהשגיאות שאתם תעשו יהיו פשוט מקוריות, לא השגיאות שאני עשיתי. ואני יש לי רשימה די ארוכה, אני אנסה לחלוק איתכם. הרשימה היא יותר מדי ארוכה בשביל הזמן שעליי קצתה לטובה בעניין, אבל אני אנסה לחלוק איתכם את הדברים הבולטים, כדי שכשאתם הולכים ליזום משהו, תעשו דברים קצת יותר מקוריים ממה שאני עשיתי. עכשיו, ההרצאה הזו לא אמורה להחליף קריאת ספרים, From Good to Great, From Great to Good, וכל אלה שעשו מחקרים, אתם יודעים של S&P 500 ולמדו את החברות. שומעים אותי שם מאחור או לא? כי אני לא יודע אם זה עובד. שומעים. אז זה לא אמור להחליף איזה משהו סיסטמטי שהוא לימוד של חברות שהונפקו, שמונפקות, קטנות, גדולות, אין זה כל מיני ספרים שנכתבים על התחום. למעשה זה איזשהו סיכום של דברים שאני חוויתי אותם במשך השנים, ועשית לכם פה איזשהו laundry list של סוג הגופים או החברות שאיתם הייתי מעורב ועדיין מעורב על פני התקופה. הצעד הראשון שלי היה בנשנל סמה עם איציק, שהקמנו את מה שהיה אז נשנל סמה קונדקטור. החברת האם נקלעה לכל מיני קשיים, החליטה למכור, העסק הזה נהפך לטאוור. ועם השנים החיים גלגלו אותי, בשלב ראשון הלכתי לחברה בשם אינדיגו, חברה שהייתה 17 שנה, במקום אחד.
הסתובבה כמו סירה בלב ים במעגלים סגורים, עשתה קצת R&D כזה, קצת R&D אחר. אבל בעיקרו של דבר, ו-R&D מדהים, אבל מעבר לזה לא יצא שם כלום. ואז יום אחד הבעלים, זה בני לנדה, החליט שהוא רוצה לקחת את החברה למקום אחר. הגיע מנג'מנט טים, אני הובלתי את המנג'מנט טים, ודרסי זיסטרי, החברה בסוף נמכרה בקרוב למיליארד דולר. היום היא מוכרת במעל למיליארד דולר, גם מכונות וגם דיספוזיבלס. במקביל הייתי גם במרקיורי, מכרתי את, הובלתי את תהליך המכירה של מרקיורי, נקלענו שם לצרות איומות, משהו שנקרא בקדייטינג, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, זה לא הזמן ללמד מה זה, זה גם משהו שאני יכול להגיד לכם, אל תעשו אותו, אבל משנקלענו, השאלה הייתה איך יוצאים מהבוץ הזה. ועשינו פה עבודה די יפה, אני חושב שאנחנו אחת החברות הבודדות, אם לא הבודדה, שיצא מזה טוב. איתמר מדיקל היא הנושא של השיחה הזו, זו חברה שהנפקנו בישראל שנסחרת באזור של בין 100 ל-120 מיליון דולר, תלוי ביום, תלוי בשעה, תלוי בהכל. זה נט-טק קמפני שזה הרבה יותר מורכב מהי-טק קמפני, וזה מאוד חשוב שתבינו את זה from the get-go. למה זה הרבה יותר מורכב? כי בעולם שאתם חיים בו היום בהי-טק, ברגע שאתם מדברים על הי-טק, אם מישהו רוצה לקנות ממני את הצעצוע הזה, אני אומר, אני רוצה X, יש לך, תן לי כסף, קח את זה, נפטרה הטרנזקציה. מה הבעיה במדטק? הבעיה במדטק זה שאתה חולה והוא צריך לשלם, או היא צריכה לשלם. וזה מסבך את העסק, כל הטרנזקציה נראית הרבה יותר מורכבת, וזה המהות של ההבדל למעשה בין הייטק לבין מדטק, וחשוב להבין את זה מהרגע הראשון. יש פה רשימה די ארוכה של חברות פרטיות, רובם נמכרו, שתיים לסיסקו, אחת ל-TI, קונקסנט, אינטל, אחת לדל, ולמעשה קומרנט הייתה האחרונה שמכרתי, היום שלי עוד מעבר לתמר מדיקל, חברה בשם קווי, וחברה בשם הייפרווייז, שהן חברות פעילות, קיימות. הדבר המשותף לפרייבט קמפני זה למעשה זה שבכל אחת מהם היה משהו מאוד ייחודי. DPI, יש פה אנשים שגמרו הנדסה, DPI בעולם הראוטרים, כל אחד יודע מה זה DPI, אנחנו הבאנו DPI לעולם, ב-B-Cube. אם אתם מסתכלים על קומרנט, הבאנו את KVM, יש אנשים פה בהנדסת מחשבים. KVM זה שכבת ההייפרוויזר, גם כן מאוד מקובלת היום בעולם. ובעולם האקדמי, באמת שפה לא רואים טוב, אני יושב ראש של אוניברסיטת תל אביב, יושב ראש של רמות, זה חברת המסחור. והייתי יושב ראש של יישום, זה חברת המסחור של, האוניברסיטה העברית. אז בואו נתחיל. מה עם הרולס טו פולו? למען האמת, יש כלל אחד שהוא, אני חושב, הכי חשוב. אני רואה יזמים באים אליי, והיזמים באים ואומרים לי, רגע, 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 זה הולך לדלל אותי. חברים, תבינו דבר אחד. אפס מוכפל בכל מספר, יש לו כלל, לא צריך בשביל זה לגמור את הטכניון. הוא תמיד אפס. אז קודם כל תדאגו בראש ובראשונה שיהיה לכם קפיטל שלא תגיעו למצב שאתם מאפסים את העסק. איפסתם את העסק, אתם בבעיה. אז הכלל הראשון זה לדאוג שיהיה קפיטל, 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 ולכן התחלתי בקפיטל וגמרתי בקפיטל. אם אין לכם כסף, כדאי לזכור, אין חברה. הכלל השני הכי חשוב זה עם מי אתם יוצאים לדרך. הספינה מטלטלת בלב ים. ואתם תגלו מהר מאוד שהיא מטלטלת לכל מיני מקומות שאתם לא מכירים. מאוד מאוד חשוב שהוויז'ן של המייסדים יהיה אותו ויז'ן. אחד רוצה מיד כסף, אחד רוצה להיות חברה גדולה, כל אחד רוצה לקחת את החברה למקום אחר, ותאמינו לי דבר אחד, אני אגב נשוי מגיל 15 עם אותה אחת שהייתי איתה בתיכון, אבל אני רואה על כאלה שמפרקים נישואים, קמים ויוצאים, אתה קם, לוקח את המזוודה, עוזב את הבית, גמרנו, שלום. יותר מורכב מזה, אבל הדרך המשל זה אולי גודינה. כשאתה עם חברה, אתה תקוע עם 400 דפים שמגדירים את היחסים, אי אפשר את העסק הזה לפרק, הוא לא ניתן לפירוק. לכן השותפות פה היא שותפות מאוד מאוד עמוקה, וחשוב שלשותפים יהיה ויז'ן אחיד לאן הם רוצים לקחת את החברה. אני אנסה במרוצת ההרצאה לחסות את כל הנושאים האלה, אבל מה שיותר הייתי רוצה, זה איבנט שלי לעודד אתכם לבוא ולשאול שאלות, כדי שנעשה את זה יותר אינטראקטיבי. טוב, אז על איתמר. הפאונדרסים של איתמר היה הדרים טים שהייתם יכולים לחשוב עליו. פרץ לוי,
שהוא היום נשיא הטכניון, היה אז ניהל את בית ספר לרפואה, דקן רפואה. מרטין גרסטה, דני גור היה אחד ממנתחי הלב היותר מוכרים בארץ והיותר טובים בארץ, למעשה הביא את ניתוחי הלב לישראל. הם היו למעשה ספקי הסיינס והטכנולוגיה. אני הייתי רק בעולם של הטכנולוגיה, אמרתי, רגע, אני לא מבין בזה שום דבר, אני אקח מישהו שבא מהעולם הזה. ביקשתי ממרטין גרסטל, הוא היה מהשותפים להקמת אלזה, שנמכרה ב-14 מיליארד דולר ל-J&J, כלומר, בן אדם עשה גרוש או שניים בחיים. אמרתי, אני לא מבין בהייטק, ניקח מישהו ביוטק. Little did I know שתרופות ומדיקל דווייס זה שני עולמות שונים. האמת היא, גם הוא לא ידע. וככה יצאנו לדרך. יצאנו לדרך, ומהר מאוד גילינו שאנחנו לא כולם הולכים לאותו מקום. והיה שם פיצוץ שהגיע לעיתונות עם כל מיני סיפורים כאלה ואחרים לא נעימים. גם לקח הרבה אנרגיה, גם לקח הרבה כסף, לא הוביל לשום מקום טוב את אף אחד. זה עובד באמצע, פחות נוח. טוב, בואו נמשיך. דיברנו על קפיטל. בלי קפיטל, למעשה, אין לכם חברה. וזה דבר שמאוד מאוד חשוב לזכור. את הכסף הראשון הבאנו מרטין ואני, עם זה יצאנו לדרך, ומהר מאוד הבאנו את מטרוניק. הבאנו את מטרוניק לפי ולואציה מאוד גבוהה. מטרוניק מאוד אהבו את הסיפור, אבל מהר מאוד הסתבר לנו שהעסק הזה הרבה יותר מורכב ודורש הרבה יותר כסף. אנחנו, כשהקמנו את החברה, חשבנו שאנחנו מסתכלים על 10 מיליון דולר. Eventually, עד היום, 80 מיליון דולר השתמשנו בהם לאורך הדרך. כלומר, העסק הזה עולה הרבה כסף. הרבה יותר ממה שחשבנו. הלכנו והנפקנו בתל אביב סטוק אקצ'יינג'. מה גילינו? גילינו שהעסק הזה הוא מאוד מורכב. הרגולציה מאוד מאוד מורכבת, ואני מאוד מאוד ממליץ למי שרוצה לגייס כסף בעולם הרגולטורי לחשוב על זה הרבה פעמים מראש. הרגולציה עולה לכם 2-3 מיליון דולר בשנה. לא סיפור פשוט בשום קנה מידה. אחת הבעיות המרכזיות שלנו הייתה שאנחנו מפיילים לערוץ טכנולוגי. חלק גדול מהזמים שאני רואה מגיעים אליי עם סיפור, יש להם טכנולוגיה יפה. להצלחה, הטכנולוגיה אפילו לא תנאי הכרחי. לטלון לא תנאי מספיק. אנחנו הלכנו על קרדיולוגיה ומצאנו את עצמנו נופלים על סליפ. איך נפלנו על סליפ? הלכנו לחפש בעיות קרדיולוגיות בזמן שינה. ואז גילינו את התופעה של סליפ אפניה. אני תפתר אותה. בתחום של הקרדיולוגיה, מה שמצאנו מהר מאוד, זה שאנחנו נמצאים במצב שמה שחשבנו שאנחנו בודקים, אנחנו לא בודקים אותו. אנחנו למעשה בודקים משהו לגמרי אחר. ומצאנו את עצמנו מסתובבים למעשה בלב ים, עם סירה, עם אנשים, עם עלויות, והם מסתובבים פחות או יותר במקום. כלומר, זה מצב שאתם לא רוצים להיקלע אליו, אבל מה שגילינו תוך כדי תנועה, זה שאנחנו למעשה מודדים את הריסק עם הריסק פקטור, שזה למעשה מחלת האנדוטל. כלי הדם שמודלקים, זה התופעה שאותה אנחנו בודקים. זה למעשה תופעה שעליה מישהו קיבל פרס נובל בעבר, על התגלית עצמה של הניטריק אוקסייד, אבל לא ידעו למדוד אותה. המסר המרכזי מזה, זה always keep an open mind. הלכנו לחפש דבר אחד, הוא לא עבד. לעתים די קרובות הדברים האלה לא עובדים. רפי, שאני יודע שהוא מזקני התעשייה, פחות או יותר כמוני, עכשיו שם נפגשנו בהיסטוריה הרחוקה, יכול גם כן להגיד לכם, אתם מתחילים והולכים לפה. המון פעמים תמצאו את עצמכם הולכים לפה. חשוב to keep an open mind, איפה אתם נמצאים ולאן אתם הולכים. על כל פנים, מצאנו את עצמנו נמצאים במקום לגמרי אחר, אבל לכן מאוד מאוד חשוב to keep an open mind כאשר אתם יוצאים לדרך. מה למעשה אומר האנדוטל? אני לא הולך להיכנס לצד הרפואי, כן. אתם התחלתם עם רעיון? כשהתחלתי עם רעיון כללי להשקיע במשהו, אז בוא אני אומר לך ככה, תראה, התחלנו לדעתי את החברה מוקדם מדי, בדיעבד.
אנחנו ראינו למעשה, אני צריך אולי לחזור צעד אחד אחורה, אנחנו למעשה התחלנו בתופעה שכשמנפחים בלון בתהליך צנתור, למעשה הסיגנל באצבע הולך ויורד. משחררים, נפתח, נפתח, יורד, נסגר. התחלנו עם טכנולוגיה, לא ידענו בדיוק מה אנחנו מודדים, וזו הייתה הטעות הראשונה שלנו. מכאן המשכנו להתגלגל, אבל מהרגע שגילינו את הנושא של אמפיריקל דיספנקשן, למעשה באותו רגע גילינו גולד מיין, שזה גם כן ברכה וכללה. למה ברכה? יש לך תחום מאוד גדול. למה כללה? כחוות סטארט-אפ, you should not go and roll the ocean. אם מישהו מכן ילך לגייס כסף בסיליקון ואלי, יגלה מהר מאוד שאחד הדברים שהביסים אומרים לכם, don't roll the ocean. אל תנסו להרתיח את הים. מה זה להרתיח את הים? לקחת כסף קטן ולנסות לפתור איתו בעיה כזו. אתם צריכים לקחת חזית שרה, עליה להתלבש ובעלי בסיכומו של דבר לנסות להצליח. בשום מקרה פנים ואופן, לא ללכת על בעיה ענקית. הוויז'ן צריך להיות ענקי. האקסקיושן צריך להיות מאוד מאוד מקומי. אז זה למעשה הבוילד אושן שלנו, אנחנו טובים למעשה לכל התחומים שאתם יכולים לחשוב עליהם. יחד עם זאת, צריך לבוא ולזכור שכל אחד מהתחומים האלה דורש המון כסף. וחשוב מאוד שתזכרו, זה הרעיון גדול. וחשוב מאוד שתזכרו, תודה רבה, חשוב מאוד שתזכרו שכמות הכסף שיש לכם ביד היא כמות מאוד מוגבלת. ולכן, חשוב שתמקדו את המאמצים. החברה הטובה, החל מבעיות, יש פה חבר'ה צעירים, בעיות של רקטל דיספנקשן, בעיות של זקפה. מה זה זקפה? צריך להכניס הרבה דם לעבר המין. יש לכם בעיות קרדיו-וסקיולריות, קשה להכניס הרבה דם פנימה, בעקבות זה לגברים כאלה ואחרים יש בעיות זקפה. זה עובר לבעיות של נשים, הריונות, היריון, עובר לבעיות של קרדיולוגיית נשים. נשים, כל הקרדיולוגיה שלהם שונה מהקרדיולוגיה של גברים. אופס. לכן... מה זה? אוקיי. לכן מאוד מאוד חשוב להיות במצב שאתם מפקסים את המאמץ על שוק אחד. כי הבעיה היא לא טכנולוגית. אתם צריכים להיות בקונפרנסים, אתם צריכים להיות בסיילס מיטינג, אתם צריכים לדבר עם דיסציפלינות שונות. תבחרו אחת, שאיתה אתם הולכים. לא ללכת על כולם במקביל. מה אנחנו החלטנו להתפקס? החלטנו להתפקס על סליפ, החלטנו להתפקס על קרדיולוגיה. סליפ, יש לנו את המוצר שהוא מספק סימפליסיטי, רילייביליטי ואקיורסי. הוא למעשה בא ומחליף, אולי לפני משהו מחליף, הוא למעשה זכה לכל התארים הכי מכובדים והכי טובים שקיימים היום בתחום הטכנולוגיה, למעשה בתחרות שהייתה בקליבלנד קליניקס. פעם בשנה בוחרים את המכשיר של ההלטקר, שלמעשה ישנה את הרפואה האמריקאית. אי אפשר לשחד שם אף אחד, אתם יודעים, והתחומים האלה אפשר תמיד למצוא מישהו שיגיד את מה שאתם רוצים, אומר במרכאות לשחד. אי אפשר. זה פאנל מקצועי שבודק את העסק לגופו של עניין ומחליט מי זה הטכנולוגיה שתשנה את העולם. החברה נבחרה לזה, אבל זה עדיין לא מבטיח שום דבר, ואני אומר עוד פעם, זה אפילו לא תנאי הכרחי. מה בגדול החברה עושה? היא מכשיר מאוד פשוט שעושה את מה שאתם רואים פה, למעשה מחליפה מעבדת שינה. יחד עם זאת, זה עדיין לא מספיק, ההתנגדויות שיש לכם הן אינסופיות ותכף אני אתאר אותן. זה התחום הקרדיולוגי, אנחנו למעשה, נלחץ פה על כולם, אנחנו למעשה מתחילים את הבדיקה בשלב הרבה יותר מוקדם. אנחנו מגלים שיש לכם את הדלקת, עוד לפני שהתחיל שלב החסימה. מאוד מאוד חשוב, אבל יחד עם זאת קשה מאוד לעשות עם זה כסף. למה? כי עבור פריבנשן איש לא מוכן לשלם. אתם חושבים שאתם מונעים, אתם מוצאים לכם שותפים. התשובה היא לא. למה? מי יודע למה? אתה לא חושב על הבעיות שעדיין לא קיימות. לא? עוד ניסיון אחד? רגע, רגע, אחרון שם? זה כיוון מאוד נכון. הביטוח. למה הביטוח? מי יודע כמה זמן
נמצא אמריקאי ממוצע אצל אותה חברת ביטוח. איזה כל החיים? יש שני מספרים שאני לא יודע מה מהם נכון, אחד מדבר על שנה וחצי, אחד מדבר על שנתיים וחצי. הם מחליפים מקומות עבודה, מחליפים זה, הם עוברים. מה פתאום שאני אשלם עבור פריבנשן? אתה רוצה בדיקה? אתה עובר, אתה עובר מחר לקרייר אחר, מה פתאום שאני אחסה? אז פריבנשן זה באז מאוד יפה, אבל השאלה היא מי למעשה ילך וישלם עבור הפריבנשן. לכן כבאז זה יפה, אבל הדרך באמת לעשות פה כסף, זה ללכת ולראות בסקנדרי פריבנשן אצל אוכלוסייה חולה, איך אתם יכולים לשנות את האוטקאם. אוקיי, בוא נזוז הלאה. Follow the money. מי שיכול להסביר לי מהי בעיית הרימברסמנט? ולמה בכלל יש בעיה כזו? תראו, בעיית הרימברסמנט זה שאתם פועלים למעשה נגד כוחות השוק. למה אתם פועלים נגד כוחות השוק? הבעיה המרכזית שעומדת לפניכם, זה שמי שצריך לשלם, אתם עושים דיסטרפשן למודל העסקי שלו. מאוד מאוד בעייתי. לכן ההתנגדויות שאתם תתקלו בהן הן אינסופיות. למה הן אינסופיות? כי מי שצריך לאשר את זה, הם אלה שהולכים להפסיד את הכסף. אנחנו פיזית, עלה לנו $3 מיליון לפתור את הבעיה. $3 מיליון. קחו את זה בחשבון שאתם יוצאים לדרך. פוקוסינג, דיברנו על פוקוסינג, הוא חייב להיות גם גיאוגרפי. כל מדינה יש לה אתרי אינברסמנט שלה, אתם לא רוצים להיות במצב שאתם צריכים לפנות לכולם ולעבוד עם כולם. אתם עושים לבחור מדינה או שתיים שבה אתם מתרכזים, ושם אתם יוצאים לדרך. טוב, אתם גם לא רוצים לבנות צ'אנלס משלכם. אתם למעשה רוצים להישען על פרטנרשיפס. אנחנו בחרנו בתחום אחד לעבוד עם אלקטרוניק, בתחום אחר לעבוד עם פיליפס. השוק לא צריך עוד distribution channels. אחד, שניים, שלושה זה מספיק לכם כדי לגרום למספרים בסיכומו של דבר לקרות. והשקף האחרון שאיתו אני רוצה לבוא ולפתוח את זה לשאלות, למעשה מדבר על הכיוון שהחברה בחרה בסוף. אם אתם שמים לב בצד שמאל למטה, כאן, אופס, טוב, כאן אנחנו נמצאים בתחום של הסליפה פנייה. הוא שוק מוגדר, ברור, יודעים שם איך להיכנס ואיך לבוא ולעשות את הכסף. הוא השוק המיידי. הוויז'ן שהחברה מציגה הוא בכיוון לגמרי אחר. הוויז'ן מתרכז למעשה בפריימרי פריבנשן, איך באמת לבוא ולמנוע את כפי לב מיותרים. אבל זה תחום הרבה יותר קשה, ההוכחה הרבה יותר מורכבת. הוויז'ן גדול, האקסקיושן הראשוני מאוד מאוד מצומצם. ועם זה הייתי רוצה לבוא ולפתוח את זה לשאלות ולעשות זה הרבה יותר אינטראקטיבי. יתנדב ראשון. כן, כן. לא, רפי, אתה רואה אותי שני. רוב החבר'ה פה, גם אני, כשנעשה משהו נהיה קצת עם טרק רקורד, כנראה טיפה פחות מרשים. ואחת השאלות שלי, למשל, בצוות שאמרת שהוא מנצח לאיתמר מדיקל, מי עבד בסופו של יום? כי אתה הבאת שרשרת של כוכבים, לא, אז אנחנו היינו המייסדים של החברה. שני האנשים הראשונים שהיו הגרעין ה... רגע. אני מנסה לחזור אחורה, לא הולך. בוא, השמאל ימין קצת... לא, צורך את החברה. גדול. הצוות המייסד שאותו... כן, היו גיורא פילר, בוב שנן וקובי שפי. שעבדו בחברה, היו במעבדה של פרץ לוי, והם היו עובדים הראשונים למעשה של החברה. על הבסיס הזה הלך ושכרנו עוד אנשים, והם למעשה היו אלה שעבדו בחברה, אבל אני חייב לציין, גם פרץ וגם דני וגם מרטין וגם אני, כל אחד התחייב למספר ימים בחברה בתחילת הדרך. אבל העובדים הראשונים היו אלה שמופיעים פה. יורא פילר הוא היום פרופסור בטכניון, למי שלא מכיר. כן. איך אתה מחליט בתחילת הדרך שאתה מייסד את החברה, איזה אנשים אתה רוצה ליצור איתם שותפות ואיזה אנשים אתה רוצה לספור? כי בעצם דיברת בהתחלה על גיוס צוות מומחים ראשוני שהתרקמת את החברה, אבל אחר כך שכרת בעצם עוד מהנדסים שעזרתם בפיתוח. השאלה היא בעצם, איפה, מה הגודל של השותפות הראשונים שאתה רוצה ליצור ביצירת חברה? תראה, אתה לא רוצה גדול מדי, כי אם אתה לוקח גדול מדי, אתה צריך לחלק את העוגה ליותר מדי שחקנים.
ואז שמגיע רגע אקסיט, מסתבר שאף אחד לא עשה כסף. אני הייתי אומר שהגודל האידיאלי הוא סדר גודל של anywhere between שניים לשלושה אנשים. כשאני רואה חמישה, אני אומר זה יותר מדי. אחד, אין לך מי להתלבא. שניים, שלושה, אני הייתי אומר, זה מספר אידיאלי. אם תסתכל באמת על אקסיטים בשנים האחרונות, אתה תגלה שיזמים מדוללים באופן די קשה לאורך הדרך. אז אתה לא רוצה להגיע למצב שכשהגעת לרגע אקסיט, למעשה האנשים שלקחו את כל הסיכון, לקחו את כל החשיפה, עם כל מה שמשתמע מכך, נשארים עם נזיד עדשים. חשוב מאוד בתחילת הדרך להגיע למצב שאתה גם חושב על הקפטי בסוף הדרך. שניים, שלושה זה מספר טוב. כן. כמה אחוזים מבחינתך זה משהו ריאלי להישאר בסוף? במספרים של היום, אם אתה נשאר עם כל דבר בין 5 ל-10, עשית עבודה טובה. וכדאי לקחת את זה בחשבון ביציאה לדרך. כן. אולי שאלה קצת יותר מדי גדולה, אבל מאיפה אתה משיג את ההון הראשוני? או, אם נמקד את זה, כשאתה הולך לדבר עם מישהו, להציע לו את הרעיון, איך אתה יכול לסמוך עליו שלא יגנום לך את הרעיון או לא לעשות משהו עם זה? גניבת רעיונות, תוציא את זה מהראש. זה לא קיים. כלומר, אם אתה חושב, אל תצא לדרך. אם זה מה שמדאיג אותך, אל תצא לדרך. זה דבר ראשון. הון ראשוני זה הבעיה הכי קשה שיש לך. אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד. כשאתם מרימים את ההון הראשוני, אם אתם מרימים אותו מפרייבט, שזה לא גוף שאתם יכולים אחרי זה לנהל איתו מסע ומתן, אם יש בעיות, תדאגו שיהיה פרוקסי, שבו מי שהשקיע למעשה מקבל רק את הטובות הנאה הכלכליות, אבל אין לו זכויות הצבעה בנושאים העסקיים של החברה. מה שאני עשיתי בעבר, הכתמתי את המשקיעים על פרוקסי, שבעיקרו של דבר אמר את הדבר הבא. אתם נותנים לי את זכות ההצבעה שלכם, ואני אחראי להשקיע, להצביע כמו כל הבורד. כלומר, אם אתם לא סומכים על הבורד של החברה, אז תשקיע. אבל אתה לא רוצה להיקלע למצב שבו אתה יש לך איזה אחד, שמחזיק איזה איקס מניות קטן, והוא נפח לטראבל מייקר גדול של כל המערכת. כן. יכול להיות שנספר קצת על התהליך של ההבנה של מה שצריך, של המוצר, תהליך פיתוח שלו עולה קצת, איך הבנו לצורך? תראה, הצורך של סליפ לאבס, רגע, תראה, הצורך של סליפ לב מוגדר כאן. אתה רואה? כאן אתה פעם אחת אתה צריך להיכנס למעבדת שינה ולהשפס את עצמך, ופעם שנייה אתה עושה את בבית בסביבה מאוד נוחה. הטכנולוגיה היה תהליך פיתוח מאוד ארוך, אבל אני לא אעלה אתכם בזה. בעיקרו של דבר, הבעיה במדיקל זה לוודא שמה שאתה עושה זהה לדרך הישנה שבה כולם עבדו. רפי, אני מניח שאתה בגיבל אימג'ינג יהיו לכם בעיות מאוד דומות. אתה מפתח טכנולוגיה חדשה ואתה רוצה להיות מסוגל להוכיח שהטכנולוגיה הזו למעשה נותנת תוצאות זהות או דומות או קרובות לטכנולוגיה שאותה אתה רוצה להחליף. כן, הגברת שם. אני לא שומע אותך, תגבירי קצת הכל. באחת השקופיות, הראית שבעצם אתם ירדתם בשיתוף עם כמה חברות מפורות בשוק. בשיווק, לא בייצור. בשיווק. בשיווק. אתם רוצים לנצל, תראו, כל בית חולים, יש לו ספקים שאיתם הם קונים וכאלה שהם לא קונים. לקבל סרטיפיקציה, למכור לבית חולים, זה סיפור בפני עצמו. אתם לא רוצים לעבור את זה, אתם רוצים לרכב על אישורים קיימים. אז הרעיון של לעבוד עם צ'אנלס קיימים למעשה מבטיח שאתם מדגים על השלב הזה. אז אפשר רגע לשאול את השאלה? כן. בעצם, ממה שאני ראיתי הרבה פעמים קורה שחברה שמתחיל איזשהו סטארט-אפ, שהוא מתחיל, הוא מתחיל לעבוד עם איזושהי חברה מוכרת בשוק שהם מתחלקים בייצור, כאילו, נניח סתם, מישהו אחראי על חלק כזה ומישהו אחראי על חלק אחר. האם כדאי באמת לפזר את זה? חזרת אחריות על הייצור, שכדאי באמת להמציא את הכל לסכה? תראו, הקטע של הייצור הוא לא הקטע המורכב. אני לא הייתי משקיע בו יותר מדי מחשבה. הקטע היותר מרכזי הוא הקטע של המחירות, הוא הקטע המרכזי,
הייצור, בדרך כלל עושים אאוטסורסינג בשלב ראשון. אתה לא רוצה להקים מערך ייצור. יש מספיק ספקים, אתה רוצה להשאיר לעצמך את הקטע מאוד ייחודי, אבל אתה למעשה לא רוצה להיות במצב שאתה צריך להקים קו ייצור לכל הצ'יין. יש שם מספיק אאוטסורסינג, מספיק ספקים שעושים את זה יותר זול, יותר טוב, מוכרים שיש להם את כל הסרטיפיקציות הנדרשות. עוד פעם? זה לא עוזר לך באיזשהו מובן שיווקי. שאני מייצר? לא, עכשיו, סוג של כן, שאתה מייצר... לא. הם רוצים לדעת שיש לי את ה-FDA, הם רוצים לדעת שיש לי את ה-C, הם רוצים לדעת שיש לי את כל האישורים, פחות מעניין אותם מי מתעסק בייצור. כן. אני חושב שכאילו, איך בכלל אתה יודע למצוא את הפרויקט הזה שאתה אדם או שניים הנכונים ללכת איתם? כאילו, מעבר להגיד את זה, אתם עוד השקפה. יש לך שאלה יותר קלה? לא, חברים, זה הבעיה הכי קשה. אני אמרתי את זה קודם ואני אומר את זה עוד פעם. זה למעשה הבעיה הכי קשה, לבחור את השותפים. אני יכול להגיד לכם שאם נלך לרשימה הזו, איפה אנחנו? כאן, תראו את פנטקום. פי-קיוב, קווילט, בקומרנט עשיתי עם אותם אנשים, או בציוותים כאלה ואחרים, אבל עשיתי את זה בגדול עם אותם אנשים. אתה רוצה לעבוד עם צוות אנשים שאתה מכיר אותם, הם מכירים אותך, ואתם יודעים שזה משהו שיעבוד לטווח ארוך. אני משתדל להיצמד לאנשים שיש איתם ניסיון חיובי, מאוד קשה למצוא אנשים כאלה. כן. חממות טכנולוגיות, קטנות הון סיכון, המרכז הזדמנות ברוניצה. כל הכלים האלה בעצם שיש לאנשים שרוצים להתחיל את דרכם בעולם ההזדמנות. הבנתי שיש לפעמים מקרים מוסטטיות עם קטנות הון סיכון, שבעצם יש להם אמרה בפיתוח שלך ברגע שהם השקיעו כסף. השאלה שלי, איזה מלכודות, או בעצם כי אנחנו... אני מניח שאף אחד פה לא תאמין מספיק שכל, להאמין שכל אזור שמתיימר לעזור ליזמים באמת עוזר להם. לאן באמת בן אדם שמתחיל את דרכו צריך ללכת בשביל להשיג אולי מימון, צמיחה, בלי שיעשו עליו... בלי שיעשו עליו סיבוב, מה שנקרא. כן. תראה, VC זה למעשה שותף שלך, ואתה צריך לבחור אותו כמו שאתה בוחר שותף. לא תהליך פשוט, לא תהליך קל, אבל עוד פעם, יש כאלה שיש להם טרק רקורד של כאלה שיודעים לעשות את זה, יש כאלה שאין להם טרק רקורד של כאלה שיודעים לעשות את זה, וחשוב לבחור כאלה שיודעים לעשות את זה, ושיש לך אנשים שאתה יודע לדבר בתוך ה-VC, שיש לך איתם דיבור טוב, אם חלילה יש תקלה, יש מישהו אחר שאתה יכול לדבר איתו. הרבה אנשים כאן לא מכירים כאן אותו סיכון. חבר'ה, הכסף הראשוני הוא הכסף הכי קשה. אף אחד לא מכיר אותך, אתה unknown quantity, הם unknown quantity. הכסף הראשון הוא הכסף הכי קשה. אין פה איזה טריק. הטריק היחידי שאני יכול לבוא ולהגיד לך זה לצרף לבורד או ליועצים אנשים שבינדר דנדת שיכולים להביא לך קרדיביליטי. ואתה כמובן צריך a much much better mousetrap ממה שקיים היום בשוק. כלומר, אם אתה יזם ראשון, הסיכון איתך הוא הרבה יותר גבוה. ולכן תהיה רתיעה ברורה מלהשקיע בך. והסלקציה שלך תהיה הרבה יותר מוגבלת, ולא שיקפצו עליך כולם. עוד לא יודעים מה אתה יודע, מה אתה לא יודע. סיפור די מורכב הפעם הראשונה, ולכן אתה צריך להתחיל עם seed money, שיכול לבוא מקרן, יכול לבוא ממקורות אחרים. אם יש לך כבר לקוחות, התהליך הרבה יותר פשוט. אבל זה טריק שאני מניח, אתם מבינים אותו לבד. כן, סליחה, היה שם אחד מאחור. ואתה יכול לשתף אותנו? איך גייסת את המיליון הראשון? אני את המיליון הראשון הבאתי מהבית, מה שנקרא, מזה שהייתי באינדיגו, שהיא חברה גדולה, זה נתן לי את הכסף הראשון. מהכסף הראשון הזה כבר הייתי יכול להתגלגל. אבל באמת זה יתרון, סליחה? זו חברה שהוא עסקת בה? כן, אני הייתי שכיר, אבל הייתי שכיר בכיר, כלומר אני הצטרפתי לחברה בתור המנכ"ל של החברה, ומטבע הדברים, ברגע שהיה אקס... רגע, אני רואה שאני צריך לתת לכם קצת יותר רקע. רגע, אני רואה שאני צריך לתת לכם קצת יותר רקע. לא במקרה גויסתי כמנכ"ל החברה, לפני זה, שם הכרתי את איצי, אבא של האלה, אני הייתי ה-Vice President של National Semiconductor,
וזה אולי הרמז הכי, הטיפ היותר גדול שאני יכול לתת לכם, ניהלתי את המייקרוקוסום גרופ בחברה גדולה. אני חושב שחשוב להתחיל בחברה גדולה. מי שחושב שהוא גומר פה ומחר הולך לסטארט-אפ ומרים סטארט-אפ ועושה מכה, העסק פי כמה יותר מורכב. אתם רוצים להתחיל בחברה גדולה, ללמוד איך עושים את זה, לייצר את הקשרים, הלקוחות יכירו אתכם, כל העסק יותר פשוט. צר לי לאכזב אתכם, מי שחושב שהוא יוצא מכאן, מחר מקים סטארט-אפ והעסק הזה עובד טוב, אני חושב רפי, אנחנו יכולים להיות מאוחדים שזה לא עובד ככה. אז אני הגעתי מעמדה של מישהו שניהל חברה גדולה, לקחו אותי לקחת חברה שהייתה בינונית, לנהל אותה, הצלח להנפיק אותה, ככה הגיע המיליון הראשון. ויש הרבה בדיחות על איך עושים את המיליון הראשון, על מאה הראשון לשני, השלישי וכו', זה כבר הרבה יותר שעה. אבל כן, זה האתגר הכי קשה. כי לי כסף מהבית לא היה במקור. כן. כן. אתה הבנת שזה הרגע הנכון לעשות את זה? או, להגיד לך שישנתי בלילה וקמתי באיזה בוקר ואמרתי, חבר'ה, זה הרגע, בוא נלך לעשות את זה, התשובה היא לא. אבל מה כאילו גורם לך לסוויץ' הזה? מה, מתי אתה מבין שעכשיו אני יכול לנהל יותר טוב מאשר לבדח? זה לא היה מבחן שעשיתי. אני באתי ואמרתי יום אחד, נמאס לי לחברות גדולות, מי שעבד בחברות גדולות, כמו רפי יודע, חברות גדולות, יש לכם את כל הכוחות שפועלים מכל הכיוונים, מושכים לכל הכיוונים. בשלב מסוים אתה אומר, בוא הנה. ואתה צריך לתאם עם כולם. אגב, תיאום שהוא הכרחי, אני לא אומר, אנשים קוראים לזה פוליטי. זה לא פוליטי, זה ענייני. אבל השורה התחתונה, חברות גדולות בשלב מסוים נמאס חמים. ואז אמרתי, אני היום בין 40 פלוס, או שאני עושה את זה עכשיו או שאני לא עושה את זה אף פעם. והיו לי כמה אופציות, אחת לנהל את פלאפון, אחת לנהל משרד התקשורת. אמרתי, חברים, צ'פטר הזה גמרתי, בואו נצא לצ'פטר חדש. אבל לא היה לי איזה רגע מכונן או איזה אירוע שגרם לי kind of happen. יורן, אתה נראה שאלה אחרת ממה שאלה. מה שקורה זה שאנשים שיש להם כישורים ניהוליים, באופן טבעי נשאבים לכיוון הניהולי עם הזמן. בהתחלה אתה מנהל צוות קטן, אחרי זה אתה מנהל פרויקט, אחרי זה אתה מנהל מחלקה וכן הלאה. ו-before you know it, מי שבאמת מוכשר לזה, כיוון שיש פחות אנשים שמוכשרים לניהול מאשר לפיתוח, אתה מוצא את עצמך בתפקיד ניהולי. כך שזה תהליך די טבעי, בסופו של דבר בדרך כלל הוא לא קוגניטיבי, אלא הוא תהליך הדרגתי. ומשם, שוב, יש כאלה שעושים את הבחירה לצאת, כמו שגיורא, לחברות עצמאיות, יש כאלה שנשארים בעמדות ניהוליות בתוך חברות גדולות עד סוף הקריירה. יש איזה פתרון לאנשים שמגיעים אני אפילו לא יודע אם רפי ואני נסכים, אבל ניתן לרפי לקחת את זה לשאול. התשובה היא לא. אין יתרון. אני מכיר את כאלה שהיו מכספים ומנהלים מעולים, או כאלה שהיו ברכש, או כאלה שהיו בכל פונקציה שהיא. חשוב מה הבן אדם, וחשוב איך הוא, איזה חזון יש לו, איזה קריזמה יש לו, ואותו. אז כדי לא לסתור את רפי, אני אסכים איתו באופן חלקי. לחברות גדולות, אינטל סייז, זה באמת לא כך משנה. לחברות בינוניות, קטנות, אני חושב שאתה חייב לבוא עם רקע של הבנת שוק, אתה רוצה לבוא עם הבנה טכנולוגית, אבל הבנה טכנולוגית אתה לא חייב להיות הגאון של הכיתה. אתה צריך להבין במה מדובר, אתה לא צריך להיות המפתח שפיתח את הכל. אבל אתה צריך להיות מסוגל לדבר טכנולוגיה, כי המחירה הרבה פעמים עוברת בריירס טכנולוגיים. כן, אנחנו צריכים לעשות פה איזשהו סדר, כן, לך בסדר הזה, כן. כשאתה מפתח מוצר שתלוי ברגולציה, אתה בעצם מצליח למצוא שיתופי פעולה ותוכל מזומנים עד שאתה מקבל אישור של המשרדים שלך בעצם. זה שאלה טובה. תראו, הכסף הראשון הוא הכסף הכי מדלל, כי יש אי ודאות מאוד גדולה לגבי תעבור FDA, לא תעבור FDA. אחרי זה יש את הקטע של הרימברסמנט, תעבור רימברסמנט, לא תעבור רימברסמנט. זה כסף מאוד מאוד מדלל. פה אין לך שיתופי פעולה, זה אתה עם אנשים טכנולוגיים חייב לפתח, ורופאים חייב לפתח את המוצר. והרופאים, הסביבה, אגב, מי שמגיש את האפליקיישן לקוד, זה רופא, זה לא אתה. אתה לא הגורם המעניין פה. הרופאים צריכים לבקש את זה. אז שיתופי הפעולה הראשונים בחברה רפואית חייבים להיות עם העולם הרפואי. לכן, אם אתם הולכים פה אחורה, היזמים שלנו היו שניים מהעולם הרפואי, שזה שני התחומים שלהם הלכנו, ורק האחרים היו יזמים עסקיים.
אתה חייב יזמים מהקטע הרפואי. וקשר לכליה הרפואית. פרץ הכיר את עולם השינה, כי הוא פעל בעולם השינה. דני הכיר את העולם הקרדיולוגי, כי הוא פעל בעולם הקרדיולוגי. הם היו הגייטווי שלמעשה פתחו לנו את, את השערים. אבל אתה חייב לעבוד עם רופאים בשלב ראשון. אבל איך זה פותר את היכולת שלך לצור שתופף פעולה וחוזרים לזמנים? זה לא פותר כלום. זה תנאי הכרחי, לא תנאי מספיק. אבל בלעדיהם אין לך, אין לך מי לדבר. הכליה שצריכה לדרוש את המוצר שלך היא הכליה הרפואית. לא הכליה העסקית. כן. מה הסדר גודל של זמן מהרגע שיש לי את הכסף ביד, לצורך העניין יש לי מספיק מימון, עד הרגע שיש לי, אני לא יודע אם להגיד מוצר ביד, או עד הרגע שאני מתחיל להרוויח, אבל מסגרת פחות או יותר של, שאחרי זמן אני יכול להגיד, אוקיי, זה מתקדם לאנשהו, או כדאי לרדת מהעץ ולחפש משהו? תראה, אין פה מספר שאני יכול לתת לך. כל אחת מהחברות האלה לקחה סכום אחר. פנטקום עשינו את זה ב-7 מיליון דולר, קומסיס עשינו את זה ב-1.5 מיליון דולר. אקסיטים יותר קטנים, אקסיטים יותר גדולים דרשו יותר כסף. פי-קיוב זה היה 50 מיליון דולר. קומרנט זה היה 20 מיליון דולר. אין פה איזה כלל אגודה. סליחה? זמן, כמה זמן? גם פה אין אי כלל, הייפרווייז תצא עם מוצר בתוך 6 חודשים, פי-קיוב יצא עם מוצר בתוך 1.5 שנה, תלוי מה המוצר שאתה עושה. מאוד מורכב. אין, there's no single number that I can give you. כן. שתי שאלות, אחת, מה ההכשרה שלך מבחינת לימודים? ודבר שני, האם היה איזושהי חברה שהשקעת בה והיא לא הצליחה? כן, שאלה טובה. הכשרה שלי, יש לי PhD בפיזיקה, כלים של מצב מוצק, התחלתי בעולם הפלאש. החברה שהיא מבחינתי, יש פה חברה אחת שלא רשמתי, שהיינו 6 חודשים ראינו שהיא לא עובדת. חברה בשם פרוליפיי, וסגרנו אותה. אבל הכישלון הכי גדול שלי למעשה היה חברה שנקרא לדן, וזה אחרי שאני עצמי השקעתי 5 מיליון דולר, והיה ריב בין בעלי מניות. הכנסנו את איתן ורטהיימר, ואני לא אעלה אתכם בדברים. הגענו לריב שלא ניתן היה לפתור אותו. ותאמינו לי, עשיתי כל מה שאני יודע. לא יכול לפתור אותו. תפסתי את הבור, אמרתי להם, חברים, הבעיה הזו, אני לא יודע איך לפתור אותה. יש למישהו רעיון, שיבוא ויגיד לי מה הרעיון, אבל אחרת אני לוקח לבית משפט לפירוק. הלך לבית משפט, דל קנתה חברה, שחברות שהתחרו בנו, נמכרו ב-2 מיליארד דולר. אחת בשם 3PART Data, ב-2.2 מיליון דולר ל-HP, אחת בשם אייסלון, שנמכרה ל... EMC. למי? EMC. ל-EMC, מפה, יפה. אנחנו התחרנו בהם, אנחנו התחרנו בהם ב-neck to neck, אנחנו זכינו, הם זכו, היה לנו טיוטת הסכם עם דל, בהסכם OEM, ומבלי להעלות אתכם פרטים, כל אחד תשמעו גרסה אחרת, אבל השורה התחתונה הייתה, לא הייתה ברירה, הבעיה לא הייתה פתירה, אני עשיתי טעות שהכנסתי מישהו, שאם אני חוזר לשקף של בחירת היזמים, אמרתי, building a team, אתם חייבים להיות במצב שהטים רואה את הדברים עין בעין, היינו פה במצב שלא הייתה ברירה, צריך להביא את החברה למצב של פירוק. אם אתה רוצה כישלון, 5 מיליון דולר, אני מקווה שאין פה אף אחד דתי, כי הביטוי שאני אשתמש בו זה כמו לשרוף ספרי תורה בלב העיר. חברה מעולה, טכנולוגיה עובדת, לקוחות מנגנים, בעלי מניות שלא מסוגלים לתקשר. And it was all about... מה? אגו. לא, זה טוב, זה חוכה מאוד. אגו אחד ו... מאני. תראו חברים, כשכסף מחליף ידיים, אתם מתחילים לגלות אצל אנשים תכונות שאתם לא הכרתם. ואנחנו הגענו פה למצב שכולם מריחים את האקסיט ולא מסוגלים להשתלט על היצר. אגב, בכל אחת מהחברות שאני נותן לכם פה ברשימה, בכל אחת בסוף הקאפ טייבל לא היה הדבר הסופי שעל פי מתחלק הכסף. אבל היו אנשים שאפשר לשבת אתם ליד השולחן ולבוא ולסגור how do we slice the cake. באקסנט היינו במצב שאי אפשר, עירחנו את הכסף, נגענו בכסף, אבל לא הגענו לכסף. יוחד, אני רוצה רק להוסיף דבר אחד, לשאלה שלך לגבי הכישורים, וזה עונה גם לך.
מה שאתם לא יודעים זה שגיורא הוא מגד גם ב... לא, לא, מפה בגולני, זה הכל. לא יודע, בכל אופן, אבל הרקע של פיקוד בצבא הרבה פעמים גם כן שואב אותך לכיוון הניהולי. כלומר, זה לא רק מה שהיה בלימודים או מה שקורה בעבודה. יש כל מיני, או מי שהיה רשגד בצופים או כל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, יש כאן דברים נוספים שהם גם כן מובילים אותך לכיוון של מנהיגות ומתוך זה לניהול. זה נקודה מאוד חשובה, תראו חברים, אף אחד לא נולד מנהל. לחלק מאיתנו יש את זה, ולחלק מאיתנו אין את זה, ומי שיודע את זה הכי טוב, אתם יודעים מי זה? ואתם. ביניכם לבין הקרית בלילה, תחשבו אם זה מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאני יודע לעשות, ואולי לא, אולי עדיף שאני אהיה המומחה הטכני, אולי טוב שאני אהיה זה שאחראי על המחירות, אל תלכו לפינה שלא תהיו טובים בה. כן. רוב החברות שיש פה, עשית להם אקזיט, או מכרת, או... אבל השאלה שלי, אם הגישה על התחלה, אם הגישה היא לעשות, לבלוט משהו כדי לעשות אקזיט, שאלה טובה. כדי לבלוט משהו, מה הגישה השונה? שאלה טובה. תראו חברים, מי שבונה חברה למכירה לא ימכור אותה בחיים. לא עובד. אתם צריכים לבנות חברה, לבנות חברה טובה, חברה שאמורה להיות בנויה לנצח. בדרך כלל חברה טובה, באים החברות הגדולות, אתכם קרקר סביבך. ואז השאלה, אתה רוצה למכור או לא רוצה למכור? שאלה מאוד קשה, גם בהקשר של היזמים. כי אני עובד עם יזמים צעירים. מה זה אומר שהם יזמים צעירים? זה פעם ראשונה שהם רואים כסף. אני מבחינתי לקחת את החברה הלאה. מה יעשה לי עוד כמה גרושים פה, כמה גרושים שם? וחברים, אני לא מצטנע פה שאף אחד לא יבין שאני לא אוהב כסף. כולנו אוהבים כסף, ובואו לא נתחיל לשחק שאנחנו לא אוהבים כסף. אבל לי זה לא ישנה את החיים אם אני ארוויח עוד איזה כמה עשרות מיליוני דולרים או כל מספר אחר. ליזמים זה לא משנה. לא חברים, זה לא, זה מצחיק וזה לא מצחיק. כי אתם באים מבסיס קפיטלי שונה. וחשוב מאוד להבין את זה. ואני ישבתי כמוכם, גם כן סטודנט, וגם שמעתי צ'יזבטי, וזה קורה לך. חברים, נולדתי בקיבוץ. ההורים שלי עזבו עם התתת, קיבוץ מנרה. רק שיהיה ברור פה לכולם, יש פה מישהו ממנרה. מהאזור, מבית הלל, זה למטה. אוקיי, בית הלל, שם שכבתי מערבי בטן, מישהו יודע מה זה בטן? פעם שכבו מערבי בטן כדי לתפוס את החבר בצד השני. אם הבטן הייתה מקרקרת, היית חוטף בעיטה, כי אתה עושה רע שהתפת החלקים יגלו. אז התשובה לשאלה היא, העסק הזה מורכב, העסק הזה פשוט, צריך לקחת אותו בחשבון שיוצאים לדרך. כן. מה המוטיבציה שלך, יש לך מוטיבציה חוץ מלעשות רווח כלכלי, במיוחד עכשיו, כשאתה אומר ש... לא, זה ממש לא הרווח הכלכלי. ממש לא הרווח הכלכלי. תשמע, זה כמו שאתה שואל אומן, מה גורם לאומן להמשיך לציין. זה הסקרנות, זה הרצון לעשות משהו חדש. תראה, אני עובד היום עם חבר'ה בהייפר ווייז. לא רוצה להגיד לך שהם בגיל של הנכדים שלי, אבל לבין הגיל של הנכדים שלי לגיל של הבנות שלי. חבר'ה בני 24-25. זה כיף לא נורמלי לעבוד עם החבר'ה הצעירים האלה, בפרט אם הם רוצים לשמוע, מוכנים לשמוע, מוכנים לקבל. אני לומד מן טכנולוגיה שבחיים לא הייתי נוגע בה. בחיים לא הייתי נוגע בה. זה מרתק. הדבר שמריץ אותי בבוקר, זה בצד החיובי, והדבר השלילי, זה הפחד מהכישלון. לא הכישלון, חלילה אני אפסיד את הכסף, עזוב את הכסף. זה הפחד מזה שבונה, עשית, הלכת לעשות משהו ונחשבת. תשאל את לארי אליסון, התראיין באיזשהו מקום ואמר, שואלים אותו, מה אתה קם בבוקר? הוא שווה, אני יודע, זה 40 מיליארד, בוא מספר דמיוני אחר. מה שמריץ אותו בבוקר זה הפחד מהכישלון. הפחד מהכישלון הוא דבר שמריץ את היזמים החוזרים האלה יותר ויותר ויותר. חבר'ה, עוד שאלה אחת, כי אני עוד מעט חייב לעוף. רגע, הנה. מבחינה תיאורטית, אני מניח שאנחנו יודעים את השלבים שאתה צריך להקים סטארט-אפ. אתה צריך לגייס כספים, אתה צריך מכירות, לרשום פטנט, אבל מבחינה מעשית, מאיפה אתה לומד באמת איך לעשות את זה? אתה צריך למצוא בן אדם שיעזור לך, יש ספרים שאתה קורא, איך אתה באמת מתחיל? אני אומר, קודם כל תעבוד בחברה גדולה. אני חושב שזה רפי, יסכים איתי, תלמד איך עושים את זה נכון. הדבר השני, כדאי שתיקח איזה מנטור שיעבוד איתך. שיעזור לך. וכמובן תלמדו את זה, יש תיאוריה. אז תלמדו בתיאוריה את מה שאפשר ללמוד בתיאוריה. קחו בצד הפרקטי את מה שניתן בצד הפרקטי עם איזה מנטור, אבל תתחילו בחברה גדולה. אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים. אני רואה יזמים באים אליי, הם רוצים לצאת לדרך, הם רוצים להתחיל משהו מסקרץ', זה לא עובד ככה. תעשו המון טעויות ותשמעו מחירים גבוהים. לא עדיף חברת סטארט-אפ קטנה עם כמה אנשים שיותר... אני פחות חסיד של זה.
פחות חסיד של זה. לא כל כך מאמין בזה וראיתי בזה הרבה כישלונות. חברים, תודה. תודה רבה. תודה לכם. שיהיה בהצלחה לכולם. יש פיצה מאחורי הדלת. ויש שתייה שם, יש שתייה. על הכיפאק, תודה על הטיפול. לא עצרנו? לא.